לחזור בתשובה לגמרי, זה אף אחד עוד לא חזר. הרבה טיפסו על הסולם, הרבה הגיעו יותר רחוקים מה... דלת וסגרו. כן, הם הגיעו יותר רחוקים מאיפה שהם התחילו, והתקדמו באמת לכיוון האינסוף, אבל אף אחד עוד לא חזר. לחזור זאת אומרת להרגיש כאילו לא קרה כלום, כאילו כן. הכל בסדר מלכתחילה. אולי כן, אולי אלה שעלו גוף ונשמה כן זכו. לא, כתוב, כי אם הם היו זוכים, אז היו מוכלים לכל העולם כולו. אז איפה אנחנו? איך אנחנו... יכול להיות שהם אכלו לנו ואנחנו לא יודעים. כן, אבל היינו... למסלוח לגמרי, זאת אומרת שהוא מתחיל לשדר לנו בערוץ הנכון. וזה עוד לא הגענו לזה. אנחנו נרגיש את השידור. זה העניין של המשיח. זה לא לדעת לשים את האצבע ולהגיד, או, איש הזה משיח, איש הזה משיח. צריך פשוט אחד שיעשה את התפקיד. ויעשה שלום בכל העולם, וזהו. אף אחד לא יריב מי זה המשיח ומי זה לא המשיח. ברגע שנשמע את כל השופר, נדע שהשיגו אותנו. שופר זה התוצאה. כתוב שיתקע בשופר גדול. מה ההבדל באיזה שופר תוקים? אלא העניין של השופר זה כאשר... עניין של דציבל. זה עניין של התעוררות. זאת אומרת, הקול הזה זה קול שיוצא מהלב, כמו דיבור, אבל הוא אף פעם לא מקבל את החלוקה שלו בשביל להיות דיבור, אלא הוא יוצא ככה ישר, כמו מתוך הלב. בשפה אחרת, רצף. ברצף. זה, כן, תקיעה. פשוט. קול פשוט. הקול הפשוט הזה, זה הקול שמחיה את כל הדיבור. אז הדיבור שלנו תמיד יוצא מהקול הפשוט, וכאשר אנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מעוררים את הקול הפשוט שהוא לפני הדיבור. שהוא הכוח שמדבר, שזה הקול הפשוט. אז אומר רבי צדוק, הקול הפשוט הזה, אחרי ההתעוררות, אנחנו שוכחים אותו שוב. אנחנו מתבלבלים מהדיבור ושוכחים את הקול הפשוט. כאשר ייתקע בשופר גדול, זאת אומרת שההתעוררות תמשיך לכת ולא תעצור. תעדד. היא תישאר. אבל כתוב אחרי זה, הוא באו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים. נכון. והשתחוו להשם בהר הקודש. בירושלים. קיבוץ גלויות. זה ייקח להם זמן להתעורר גם. כי בגלל זה כתוב, עובדים בארץ אשור ראשון, ואז נידחים בארץ מצרים. זה תהליך. אמר הבעל שם טוב, שעובדים בארץ אשור, אלה שמאושרים, חשבו שהם כבר הגיעו, אלה עבודים. הנידחים בארץ מצרים, אלה שרק מרגישים שהם דחויים, והם במיצר, אלה עוד יש להם סיכויים, רק נידחים. אבל אלה שכבר מאושרים, אלה עובדים. אבל בסוף, בסוף כולם יגיעו. אנחנו הנידחים. גם העובדים וגם הנידחים. כן, אשור בנאי, הוא קורא להם שם באיזה מקום בחיפה. משהו, תתן להם איזה כינוי של... כן, כן, השלישייה. מצרים, אשור וישראל. הוא קורא להם שלישייה. איך אנחנו יודעים מה המחשבות שתורדים אותנו ו... כאילו מה הסימן? לדעתי אם זה מחשבות לא טובים ו... דבר ראשון, אנחנו צריכים לשמוע על הלב. איך הלב מרגיש עם המחשבה. אם הלב מתנגד למחשבה, אז צריכים כבר לשאול שאלות. זה לא תמיד אומר שהמחשבה לא נכונה. לפעמים הלב שלנו כל כך רגיל למשהו לא נכון, שהוא יכול לקבל תגובה לא טובה כאשר מחשבה באה להיטיב. אז לא תמיד אם הלב אומר שזה לא נכון, או שזה מרגיש לא נכון, אז ישר אנחנו יודעים. אבל זה אומר שצריך בדיקה. זה אומר שיש כאן אפשרות שיש כאן בעיה. רוב הסיכויים שיש כאן בעיה. וצריכים להקשיב ללב. התורה ניתנה לנו בשביל שעל ידי זה נחנך את הלב. על ידי זה אנחנו נלמד את הלב, נגלה את הלב. לכן, מי שלומד תורה, והלב שלו לא בתוך הדברים, אין לו את הרגישות של הלב, על זה הפסוק אומר, למה זה מחיר ביד כסיל לקנות חוכמה ולב עין? זאת אומרת, אין לו באמת את הכלי בשביל שהתורה תלמד אותו משהו. אז בשביל מה הוא לומד? אז התורה צריך ללמוד אותו עם הלב. זאת אומרת שאתה מרגיש איך הלב שלך מגיב לדברים, ואז מנסה להתבונן למה. וזה מגלה את הלב. כן. לפעמים הלב מתנגד. להלכות או לדברי תורה. כי זה דברים שעדיין לא הבין נכון. אם זה בכללי, זאת אומרת שכל האמונה לא מבוססת נכון, והלב עדיין לא התרצה מאמונה.
ואם זה בדברים פרטיים, זאת אומרת שהוא לא הבין את השורש של הדבר, הוא לא הבין למה באמת דורשים את זה. וכל זה דורש שבן אדם יתעמק במקומות האלה. כי אחרת, אם הוא ידחוף בכוח, אז הוא מרחיק את הלב. ואז כל התורה שלו כבר לא שווה. כי למה זה מחיר ביאת כסיל, לקנות חוכמה ולב עין? אז אם הוא נותן ללב שלו לקבל סתירות, ואז הוא אומר, זה בסדר, זה תורה, אז בסוף אין לו גם תורה. כי אין, הוא מאבד את הכלי. הוא שבר את הכלי שאיתו הוא אמור ללמוד. אז צריך לשמוע את, לשמוע את הלב ולהבין את הלב, להתבונן בעומק. למה הלב שלי מרגיש ככה? כי הלב הוא מאוד מאוד עדין, הוא מאוד מאוד רגיש, אבל תמיד הוא מוצדק, הוא ביולוגי. אין לו עניין לעשות למישהו משהו. הוא בא ממקום יותר נקי מאשר השכל. השכל האנושי שכבר שמע דברים מבחוץ, הוא כבר לא נקי. הוא כבר לא באמת יודע איך לכבד מה שקורה בתוכו. אבל הלב נשאר נקי, הלב הוא ביולוגי. אז גם שהלב לפעמים טועה, כי השכל נותן לו סיפור לא נכון, ואז הוא מגיב, הלב יכול להתרגז, כי השכל סיפר לו שהוא מזדהה עם כסף, ואז כאשר מדברים על כסף, הוא חושב שזה הוא. זה אבל בשכל היה טעות, לא בלב היה טעות. אם באמת מישהו היה פוגע בו ככה, והוא באמת היה זה שפוגעים בו, מתאים שהוא היה נפגע. אמרנו לו לא נכון, הוא הגיב לא נכון. אבל בשורש הוא יודע. התורה מלמד אותנו איך להכיר את הלב. אנחנו נייצג לפני הלב כל מיני דברים, כל מיני סיפורים, כל מיני מצבים, ובוא נשמע איך הוא מגיב, בוא נשמע איך הוא מרגיש. בוא נשמע מה זה עושה לו. וההתבוננות הזאת, זה מה שמקרב אותנו אל הבורא. התורה יש בה את כל המידות, ועל ידי שאנחנו מתבוננים בכל החלקים, אנחנו מפתחים את המידות האלה. וזו הסיבה. הסיבה זה התגובה של הלב. רוב העולם לא לומד את התורה בצורה כזאת. כי אנשים לא לומדים את הפנימיות, ואז הם לומדים תורה אינטלקטואלית, והתורה הזאת מסוכנת. פשט בלי סוד הוא גם לא פשט. פשט בלי סוד הוא דמיון נטו. והוא מסוכן יותר אפילו מלקרוא דברים אחרים, כי נותנים לזה לגיטימציה, נותנים לזה כוח. אתה כביכול מייצג את הבורא, ובעצם כל הסיפור כולו דמיונות. אם אין לב, אין לימוד. אין אפשרות ללמוד בלי לב, זה הגמרא אומר לנו. זה בתוך הפשט. בקיצור, לא צריך למות באוהלה של תורה, צריך ללבב באוהלה של תורה. בהתחלה התורה היא שמה מוות. למה? כי היא נותנת לנו להתמודד עם דברים שגדולים עלינו פי כמה. אנחנו באים לנו מבית ספר ולמדו אותנו כמה דברים, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו ומי אנחנו. אין לנו שום שליטה על הגוף ועל המערכת. אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם פחד גדול, לא יודעים איך להתמודד עם נזק ועם עיבוד. ופתאום זורקים עלינו דברים שהם גדולים עלינו פי כמה וכמה. בהתחלה, אם הלב נמצא ושומע את הדברים, הוא אמור למות. מה זה אומר למות? שהוא שם לב שכל מה שהוא חשב וכל מה שהוא צייר שהוא יודע, לא קיים בשום מקום. זה התהליך הראשון. ואז התורה מתחילה להיות שמה חיים. אוקיי, בסדר, מה שאני חשבתי לא, אז מה כן? ואז הוא צריך לזכור את המידות של הבורא. ואז הוא צריך להישאר קרוב ללב שלו, ולאט לאט לגבש מה באמת קורה פה, מה באמת היה פה ומה באמת יש עכשיו. כי זה דורש תגובה. אנחנו לא יכולים לא להתייחס. זה המציאות שלנו, אנחנו חייבים להתייחס. אנחנו מתייחסים, ואנחנו מועילים, אבל גם מזיקים, ואנחנו צריכים לדחוף לכיוון לא הועיל, ולהפחית את הכיוון של הנזק שאנחנו עושים. ומוכרח שנעשה נזק, כל זמן שאנחנו לא נביאים, מוכרח שאנחנו עושים נזק. להיות בן אדם דורש נבואה. לא על חינם ברור אותנו להיות נביאים. אבל אנחנו מנסים לעשות את זה ככה, בלי הכלים שמצטרכים לזה, והבורא יודע שאין לנו את הכלים. אנחנו לא מבינים שאין לנו את הכלים. אז אנחנו לא מרחמים על עצמנו מספיק, ואז אנחנו שומרים לעצמנו טינה, על דברים שבכלל לא מתאים לשמור עליהם טינה. אנחנו לא היינו אמורים בכלל לנצח מה שחשבנו שרצינו לנצח. אף אחד לא ציפה את זה מאיתנו, רק הדמיון שציירנו.
אז מה זה לא תטוע אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? הלב אל הציורים, השקרים, העיניים זה מה שאנחנו רואים אחרים עושים, מה שאנחנו רואים בחוץ וחושבים, או, זה נכון, וזה נכון, ואנחנו עושים כל מיני עבודה זרה. אנחנו עושים כל מיני חשקים שהם לא קיימים במציאות. אין מציאות כזאת, זה לא קיים, זה לא היה וזה לא נברא. במקום לרצות את את הגוף ואת הנפש בדברים שקיימים, בדרך שצריך, אנחנו מייצרים סיפורים ותיאוריות, ואחר כך אנחנו מתאכזבים, ואחר כך אנחנו במריבה, ואחר כך אנחנו מתרצים, ואחר כך אנחנו עוד פעם, וכל זה, אין לזה סיבה, אין לזה מקום, זה בזבוז של אנרגיה. אנחנו צריכים להבין את המצב שלנו נכון, בשביל לדעת איך להגיב למצב. זה לא משהו ש... מהיום כבר הבנתי. זה לא כבר הבנתי, הטעויות הן בכל מקום. כי אם גדלנו במקום כזה, הכל טעות. אז מה, המצב שלנו על הפנים? לא, הפוך. עד עכשיו היה על הפנים. עכשיו שאנחנו יודעים את זה, זה לא על הפנים. אפשר לשפר בכל כיוון. המצב לא יכול להיות יותר טוב, אבל הצורה, איך שציירנו אותה, לא יכול להיות יותר גרוע כמעט. עוד קצת יותר גרוע, וכבר הנפש לא רוצה בכלל להיות פה. הגוף גורם לנו שאנחנו לא מבינים את המצב נכון. כי התגובה של הגוף יכול להיות מאוחר. אנחנו יכולים לעבור אירוע בילדות, והגוף שלנו יספר לנו על זה 30 שנה אחר כך. התאים זוכרים, המחשבה לא זוכרת. אז זה לא הגוף, הגוף זוכר. בוודאי, אבל זה מטה אותנו בגלל שזה לא כמו הנפש, שהנפש אנחנו באותו רגע מרגישים. הנפש תמיד, אם אנחנו נתבונן בו, אנחנו נדע את המצב הנוכחי. והגוף לא, אנחנו יכולים להסתכל עליו, עכשיו הוא במצב רוח טוב. עכשיו עבר לו כל הבעיות, הכל, הוא לא חושב על כלום, הוא הכל בסדר. אחרי זה פתאום הוא במצב אחר. הוא שומר דברים, הוא זוכר דברים בצורה ביולוגית. זה שונה. ולכן אנחנו גם לא יודעים לתרגם מה קשור למה, מתי קרה מה. זה שפה שאיבדנו אותה. איך אפשר למצוא בדיוק אבל לרמת הדיוק של ה... א', א', ל', פ', שם הספח, והיוד, והווה, והיוד, את החיבור המדויק לגמרי של כל שפה ודיוק לרמת ה... אבל הכי מדויק שאפשר, למה שקורה במציאות. בלב של הנביא. אני בן של נביא, אני לא נביא. אנחנו בני הנביאים, אני לא... אתה שואל שאלה שמתאים לשאול לנביא. אוקיי. אשריך, יופי. אין לזה בספרים. אין, אפילו לא קרוב לזה. אלה שעדיין ידעו פעם, הם לא חשבו כמונו ולא עשו ספרים, והם לא היו בכיוון הזה. כלומר, אם הם ראו מקצה עולם ועד קצהו, ידעו לאחות מתים, ידעו שיעים לשון, אז ודאי שהיה להם ראייה קדימה, עמוקה. נכון, בגלל זה הם עשו כמה שפחות. אתה אומר שהנפש יודעת בדיוק ולא הגוף, מה אתה מתכוון? הרגשות, המחשבות, מה... זאת אומרת שכאשר אנחנו פוגמים בנפש, אז אנחנו יכולים לראות על הנפש הפגם שקורה. אבל אחר כך, אחרי שכבר עבר הזמן, הנפש יכולה לראות לנו שמחה והכל בסדר. ובעצם בתוך הגוף מסתתר עדיין סיפור שלם, שעדיין לא עיכלנו אותה, לא התעסקנו איתה, והיא חלק מהמערכת עכשיו. זה גם טראומה, גם טראומה ככה, אבל גם הרבה דברים. זה רק טראומה, זה כל המחלות למיניהם שלה. זה כל... גם על ידי טיפולים. הרב קדוש, אלא טראומה. אפשר להגיע, שמעתי איזשהו רב שמתאר טיפול, שהוא מעין טיפול היפנוטי, שאתה מגיע לשורש של האירוע הראשון, שיפעיל אצלך את הקושי, ואחר כך אתה מקבל החתמות. ואם אתה מנקה את זה, בערוץ הזה אתה נקי. מה, ריברסינג? כן, רגרסינג. לא רגרסינג, ריברסינג. הגוף כאילו שומר את הכל. הנפש גם, אבל הנפש היא כל הזמן משתנה, והיא במצב הנוכחית. אז אם עכשיו במצב רוח טוב, כל הנפש בטוב. אז למה יש פיצול? זה לא פיצול, זה כמו בחלק הלא מודע, ששם אנחנו לא יכולים לגשת. זה לא טעות בניווט?
זה לא טעות בניווט, אבל הסיבה למה זה כך, זה בגלל שאנחנו התרחקנו מהטבע שלנו. אם היינו כמו שצריך, אז האבא והאימא היו יודעים לטפל במצבים, וזה לא היה מגיע לידי כך. אז זה סוג של ההזנחה, זה כאילו, אם בן אדם יקבל חתך או משהו בגיל צעיר, ולא יטפלו בזה נכון, אז אחר כך יהיו כל מיני השלכות. זה לא טעות בניווט, זה טעות באיך שהתייחסנו לזה. האם יכול להיות שאדם יקבל את האבא ואימא לא נכונים? מה פתאום? לא, הוא בא לתקן. הוא בא לתקן את העיוות שלהם, אבל עדיין הוא צריך לגלות מה היה העיוות שלהם ואיך הוא יוצא מזה. אבא, כן. אז אין באמת בעיה, פשוט צריך לאחד. כרגע יש פירוד בין הנפש והגוף לפעמים. והאיחוד זה כאשר אנחנו מבינים לנפש, ואז אנחנו לא נותנים לדברים האלה להגיע. בגוף אנחנו לא מזניחים, אם בן אדם יש לו בעיה, אנחנו מטפלים. אבל הנפש, אנחנו שכחנו איך רואים אותה. ואז היא מקבלת מכות, ואנשים לא רואים, אנשים לא קולטים, אנשים לא מתייחסים לזה נכון. ואז יש כל מיני מוגלה, יש תהליך, ואנחנו לא מכירים בתהליך הזאת מספיק. התפקיד של הכהנים בכל השבטים היה להכיר בנפש ולדעת איך מתייחסים אליה ומה קורה בה ואיך לשמור עליה בריאה. ושכחנו את החוכמה הזאת. יש לי חוסר בהירות במושגים האלה. הנפש, החלקים של המערכת. כן. נפש יש רק אחת. וכאשר אנחנו אומרים, יש רוח, יש נשמה, יש כל מיני כוחות, כל זה, זה לא, אפילו אי אפשר לקרוא לזה חלקים. זה רק שבתפיסה שלנו, אם אנחנו רוצים להתייחס לפעולות של הנפש, אז אנחנו נייחס לכוחות שלה שמות שונים. אבל מבחינת הנפש זה אחד יחיד ומיוחד. אי אפשר להפריד בה, אי אפשר לחתוך אותה, אי אפשר להגיד שהנפש יש לה נשמה, והנשמה זה משהו אחר. הנשמה זה לא משהו אחר. הנפש יש לה נשמה בדיוק כמו שיש לה כוח ראייה. הכוח ראייה זה לא נפרד מהנפש. זה אחד הכוחות שלה. דרך העין יוצא הכוח הזה. דרך המוח אנחנו מגלים את הכוח של הנשמה כמו שדרך העין אנחנו מגלים את הכוח של הראייה. אבל כל זה, מי יש לה את זה? אחד יחיד ומיוחדת, הנפש. היא כוללת הכל. ואיפה היא שוכנת? בתוך אדם, בעולם הפיזי. כאשר אנחנו בתוך גוף, הנפש והגוף הם אחד על ידי הדם. בדם יש שתי צדדים. יש את הצד של המים ואת הצד של הרוח. הצד של המים זה הצד היותר כבד, בתוכו שוכן הדמיון. ועל זה אנחנו אומרים לב כסיל לשמאל, לצד של המים של הדם. הצד של הרוח של הדם, שם השכל, שם התודעה. זה שמרגיש את עצמו ורואה את עצמו, הוא שוכן בתוך הרוח שבדם. על זה כתוב לב חכם לימינו. החכם הוא רואה את הרוח ששוכן בתוך הדם, והכסיל הוא מרגיש את הדם שבתוכו שוכן הרוח. הוא רואה את עצמו כמו הדם שבתוכו שוכן הרוח, וכאשר החכם רואה את עצמו כרוח ששוכן בתוך הדם. בתוך הדם מגיע חיות, מגיע אנרגיה, יש תנועה. התנועה הזאת נקראת רוח. והתנועה הזאת מנוהלת על ידי הנשימה. וזה תהליך של רוח פיזי שנכנס לתוך הדם, עולה לתוך המוח, ואז המוח יכול לקלוט את המציאות. בלי זה לא יכול לעשות את זה. אז הרוח שוכנת ברוח הפיזי, לכן אנחנו קוראים לה רוח. וכל זמן שיש נשימה, מתחדש הרוח, ויש תודעה חדשה. הדעת משתנה כל הזמן. הדעת משתנה לפי הספירות, לפי החוכמה והבינה שמקבל מלמעלה, ולפי המידות שמוציאים אותו לפועל. מי מניע את כל המערכת הזאת? הנשמה.
הנשמה זה השכל שבתוך הנפש. הנפש יש לה שכל, שאת זה היא קיבלה מלמעלה. עם זה היא בנתה לעצמה גוף, ועם זה היא נכנסה לתוך הגוף, ואז היא מנהלת את הגוף על ידי השכל הזאת. השכל הזאת נקראת נשמה. התניה, הבעל התניה מחלק את השכל, השכל, שכל אלוקי, שכל השכלי והשכל האלוקי. כן, יש, כי יש את השכל כשאנחנו חושבים איתו אחרי שהוא התלבש במוח שלנו, שזה נקרא שכל אנושי, ויש בו עדיין טעויות, יש בו כבר טעויות, ויש את השכל שבנה לנו את האיברים, שזה שכל שלם, שזה בא מהבורא, שזה שכל אלוהי. האיברים בנויים מדויק, אבל המחשבה שיוצא מהאיבר הבנוי, לפעמים הוא טועה, אם גרמו לו לטעות. נכשל במבחן המציאות. כן. זמנית. כן, זמנית, ברור. הכל, כן. רואים את זה גם בחוש, רואים שאנשים שכלים ומפותחים שכלית, מדענים. כן, אבל מנותקים, נכון. כי האיברים שלהם לא מפותחים, השכל של האיברים לא מפותח, רק השכל שבתוך המוח, זה מה שמפותח. הוא תופס שליטה יותר חזק. יש פוטנציאל, יש על מה לעבוד, אפשר להשתפר. יש תקווה. אם פותחים את הלב, אז ישר המוח משתנה. כי המוח לא יודע למי הוא עובד כל זמן שהוא לא בקשר עם הלב. הוא חי בעולם תיאורטי, איפה שאין אף אחד, ורק מה המטרה, בוא נשיג אותו. הוא לא מרגיש, הוא לא מחובר למשהו שאומר לו, בוא נבדוק איך אנחנו עושים טוב לנפשות פה. כי הוא רק במוח, הוא בעולם תיאורטי. הוא אומר, מה אנחנו רוצים? כסף? קדימה. נגייס את כל הכוחות, נשיג את הכסף. מה אנחנו רוצים? שליטה? נגייס את הכוחות, נשיג שליטה. הוא משאיר קורבנות לאורך כל הדרך. אין לו את הלב שיגיד לו שיש בעיה. הוא משיג את המטרה, זה כל הכוונה שלו. זה הבעיה עם הבן אדם. ברגע שהוא השיג את המטרה, היא סיימה, היא הסתיימה. אז הוא צריך מטרה חדשה. הוא מזדכה על הציר. יש מנה, רוצה 200. כל זמן שאין לו לב, זה לא משנה מה המטרה שלו. מה שבטוח שהוא משאיר קורבנות. זה כמו הצורך שהיום של דור גיל ההתבגרות, היום להיות מפורסמים. ואז מה אתה עושה? ואחר כך מה? לאן זה יהיה? אולי רוצה חברים, אולי רוצה כסף, אולי רוצה כבוד, כל אחד לגופו של עניין. אבל ברגע שהמטרה הושגה, היא הסתיימה בעצם, המטרה כבר הסתיימה, אין פה כבר... המוח האנושי הוא גאון. אתה אף פעם לא תמצא אותו בלי מטרה. אף פעם לא תמצא אותו בלי מטרה. כל הזמן יהיה מטרה. המטרה האמיתית זה הדרך. המטרה האמיתית זה קודם כל לקלוט את האמת, ואז לשחרר את עצמך לאמת הזאת לגמרי. ואז המטרות באים ממקום אחר. אבל אף פעם לא להפסיק להיות מטרה. תמיד יש מטרה, זה הטבע שלנו. ברגע שהסתיים העניין, הסתיים התיקון. סיימת פה, אתה צריך להיות פה יותר. רוב הדברים שאנחנו עושים בחיים זה מטרה, שאנחנו שמים עליהם וי. מטרות או מטרות? אנחנו לא מספיק חכמים לדעת מה המטרה, אז לכן זה צריך להתחיל שהמטרה זה לגלות את האמת, או להתחבר לאמת, או לחפש את האמת, כי מעבר לזה, איך אנחנו יודעים שהמטרה שאנחנו שמים זה לא עבודה זרה? הפיוס במשך הדורות, בדורות שלפנינו, הפיוס הזה היה הרבה יותר קשה. הם היו במקומות שבאמת היה קשה לראות את הטוב שבחיים. האנשים לא נהנו, תמיד היו מריבות, היו בעיות, היו קשיים, המזג אוויר היה קשה. הם עברו דברים שאנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו. אם אנחנו עוברים דברים שהם רבע ממה שהם עברו, ואנחנו כבר מרגישים מאוד מאוד לא בנוח. יש סיפור. יש סיפור, בהחלט. המצב שלנו שונה, וזה גורם לנו שאנחנו יכולים לחשוב. פעם לא היה לאנשים זמן לחשוב כל כך. אפילו בלי טלפונים ובלי עסוקים פשוט בקושי של החיים. החיים היו מאוד קשים. הסיבה למה אנחנו יכולים היום לבזבז כל כך הרבה זמן, זה בגלל שבאמת לא צריך אותנו כל כך. היינו יכולים גם לנוח. במקום זה אנחנו מבזבזים את זה. על טכנולוגיה ודברים אחרים. היום העיקר הבעיה
זה איך נמלא את הזמן. פעם עיקר הבעיה היה שיש כל כך הרבה דברים שאין מספיק זמן. נכון, וכשאנחנו בסורווייבל זה יותר קשה לנו להתאחד, יותר קשה לנו להתפייס, יותר קשה לנו להגיע. לכן הצדיקים היו אנשים מיוחדים שהיו מפרישים את עצמם והם היו במקום אחר. עכשיו הפיוס בא בגדול. עכשיו הפיוס צריך להגיע לכלל. אז צריך שיפור בתנאים. אין שיפור, הרגע אמרנו שיש שיפור בתנאים. זה מה שאני אומר. כדי שהפיוס יוכל להגיע לכלל, צריך לשפר את התנאים, ולכן יש שיפור בתנאים. אם היום היה לנו קשה כמו פעם, מי היה מתפייס? מי היה בכלל רוצה לדבר על להתפייס? אז מה, כאילו אומרים לנו שזה הזמן להתפייס? הפיוס יקרה. הפיוס קורה לנו, על ידי שאנחנו מספיק חכמים להבין שלא הייתה מריבה מלכתחילה. רגע, אז עכשיו נגיד, אפרופו כרגע, אונליין המצב כרגע בדרום, שיש עכשיו מציאות שאחינו ואחיותינו חוטפים טילים מכל מיני קליפות שם בעזה, ואנחנו מחטיפים גם להם. איך עכשיו ניתן להסביר להם שם את ה... שצריך להתפייס? אני לא הייתי מתחיל שם. איפה היית מתחיל? אני מעדיף להתחיל פה, בצפון עכשיו. אני מבין, בסדר, מצוין. עכשיו נגיד איך אני יכול... אבל נגיד שאם אנחנו פה מפויסים ויש לנו שמחה גדולה, אז נזמין אותם בשבת או משהו כזה. נתחיל ככה. עוד נצליח להתפייס פה בינינו, עם עצמנו. כן. גם. כן. ככל שיהיו אנשים מפויסים, אז הדברים ייפלו. אין באמת מריבה. אתה ראית כמה פעמים כבר רבו שם? אתה יכול להסביר לי מה הרוויח, מה הפסיד, מאז שקיבלו את עזה. כמה פעמים כבר הלך מכות? תראה לי את ההישגים, איפה הם? אם לא היינו רבים כל הפעמים האלה, היה משהו אחר? הם היו באותו מקום, אנחנו באותו מקום. הם לא מפויסים בלב, זו הבעיה. ברור, אבל אני לא יכול לבוא בטענות אליהם, אני צריך לבוא לעבודה של עצמי. איך אני יכול לבוא עכשיו למישהו שאני, אתה יודע, עכשיו יושב שם מישהו במקלט, חוטף טילים על הבית, ולהגיד לו, תשמע, ככה וככה, מה, איפה התחיל, מה... לפני שנייה אמרת, אתה לא יכול לעבוד על אחרים, אתה יכול לעבוד רק על עצמך. ואז אתה אומר, אבל מה אני אומר להוא? לא, אני פוגש אותו. בעבודה פנימית, בעניינים שלי. הוא צריך להתפייס בדיוק כמו שאתה ואני צריכים להתפייס. זה בדיוק מה שאנחנו מסבירים. אלה שהיו באירופה והיה שם מאוד קשה, המצב אותו מצב. השכל אותו שכל, ההסבר אותו הסבר. אבל מה? הרגש יותר קשה לכבוש. אבל אנחנו, בני אדם, אנחנו אמורים שהשכל תסביר לנו מה שווה לנו. ואז נלמד איך להתמודד עם הרגש, עם הדבר הזה. זאת אומרת, מה שווה לנו, שכל הסיפור פה, לכתחילה לוקח רק לכיוון אחד, להשוואת הצורה. לפיוס. להשוואת הצורה. כן. הוא רחום, הפתח רחום, הוא חנו, הפתח חנו. נכון. שם המפגש. הוא כבר מחכה לנו במפגש, הוא כבר רחום, כבר חנון, כבר יש לו את כל המעלות. הוא מחכה לנו שם ואומר, עכשיו אתה תגיע, אתה יכול להיות רחום. אני צריך להשוות צורה אליו. נכון, אתה יכול לסלוח כמו שהוא סולח, אז אתה נפגש איתו ישר. טוב, עובד על זה. גם אני. זה התכנסנו. הרב קרליבך אמר שהיה כזה כל כך הרבה כעס אחרי השואה שמלא אי אפשר היה להחזיר את היהודים דרך היהדות. היו צריכים לקחת אותם למזרח או למקומות שלא חוו שום כעס עם הקדוש ברוך הוא, שלא היה להם שום טלטלות, שום שואות, שום דברים כאלה. שהם ילמדו אותך רחמנות וחמלה וסובלנות ועניינים, ואז דרך המזרח יכל להכניס אותנו דרך שעד אנחנו באים בסוף. לזרוח קצת, כן, לזרוח גם למערב. לזרוח מהמזרח למערב. כן, ודווקא הייתי צריך ללכת אליהם, שהם כאילו מביאים לך משהו שהם לא חוו, אין להם את הכעס הזה מול הבורא, כי לנו הייתה שכבה שלמה, שחוותה מה שחוותה ופרשה את זה כמו שפרשה,
פוגשתי הרבה ניצולי שואה שיש. זה כבר ההשלכה מאיך שהם פרשו את זה לפני השואה. הפירוש הגיע, התחיל הרבה יותר מוקדם. כן. השואה הייתה פועל יוצא של הפירוש הקודם. עם ישראל היה בקו חובה כבר עמוקה מאוד. איך? עם ישראל היה בקו חובה מאוד עמוקה. אז הם הזמינו, והשואה עדיין לא עברה, כמו שאמרנו, בגוף, שהגוף זוכר גם כשהנפש שוכחת, הטראומה של השואה, רק עכשיו הנפש מתחיל להתמודד מולה. 2-3 דורות אחרי. בדורות הראשונים זה היה שוק, אי אפשר להתמודד עם שוק. דיברו גם, לא בכלל דיברו, לא היה דיבור. אז כמו שצריך כמה עשורים לפעמים עד שהגוף מתחיל לטפל בבעיה, ככה אנחנו, כמה דורות אחר כך, אנחנו עכשיו מתחילים לטעום מה זה היה השואה מבחינה רוחנית. כי השיקום הפיזי בא ראשון, וזה לקח כמה דורות. וכל הטוב שיבוא עלינו, זה קשור לשואה. השואה זה הסוף של הגלות. מה יקרה אחר כך? זה קשור כמה זמן ואיך יגיע הגאולה. אבל השואה זה הסוף, זה השיא. זה הראה לאנושות לאן מה שהתחיל לפני כמה אלפי שנים מוביל. אם אנחנו רוצים תחרות, אם אנחנו רוצים לחשוב שאנחנו נשלוט ואנחנו נחליט איזה עולם צריך להיות פה, זה השיא של השיגעון, לשם זה יכול להגיע. וזה הגיע. זה השיא של נמרוד. נכון, נכון, ממש ככה, בדיוק. זה המגדל. אני לא אתפלא אם זה אותו אחד. וכל הכוח שלו היה כעס. זה היה כל הכוח שלו. שהוא ידע לכוון את הכעס של האנשים, כי לכולם כבר יש כעס. לא, הוא השתמש בכעס של האנשים בשביל לקבל את הרצון שלו. הוא ידע שהם כועסים. זה היה לעורר את הכעס הזה שכבר טמון בכל הלבבות, ולהצביע אצבע על איפה הבעיה. הוא בחר לו איפה להצביע את האצבע. לא, הוא צדק, הוא ידע איפה, אם הראו לו משמיים איפה הבעיה, הוא צדק. הוא כיוון לזה שישראל לא מאירים את הגויים. הוא צדק. הוא צדק שהקף חובה שלנו גרם לכל העולם להיות בקף חובה. ועל זה הוא התלונן. שאנחנו נותנים רגשי אשמה לכולם. אבל הוא אמר למה הוא מרוגז? כי אנחנו שמים את כולם בקף חובה. כן. אנחנו גורמים לכולם רגשי אשמה. ומי הכניס את כולם לקו חובה? כשעם ישראל היה במצרים, האנושות כבר הייתה עמוק בקו חובה. עוד לפני בכלל שקיבלנו את התורה. התרבויות. התרבות מכניס את האדם לקו חובה. התרבות. איך שהם מסבירים לו את המציאות, זה מכניס אותו לקו חובה. כל אחד יכול להסביר את המציאות איך שבא לו. זה מה שהוא עשה. הוא רצה להסביר את המציאות איך שהוא רוצה. הרי יש כאן בעיות, יש כאן כעס, יש כאן אהבה, יש כאן חשק, אבל כל אחד יכול לשים את הקלפים בסדר שהוא רוצה. על מי הכעס, למי החשק, מה אוהבים. כל אחד יכול לבחור. אלה חלקים ביולוגיים. לכולם יהיו את החלקים הביולוגיים האלה. אבל איפה אנחנו שמים אותם? זה כל אחד שונה, כל אחד בחר לו. אז הוא בחר איך שהוא רצה. אבל מי שם אותנו בקף חובה? מי שעצבן אותנו. מי שהצליח לעצבן אותנו. זה לא היה קשה. זה לא היה קשה, כשהיינו ילדים קטנים, זה לא היה קשה לעצבן אותנו. גם המרוקאים שלו, גם האשכנזים, אחרי פולנים שיש. מי שם אותנו בקו חובה? מי שהקטין את הנפש שלנו, למה? כי אז הנפש שלנו באה בטענה. לא נעים לי, לא טוב לי, לא מספיק לי. אז מה היא חושבת? לא נעים לי, לא טוב לי, לא מספיק לי, עשיתי משהו לא נכון. וואלה, קו חובה. אבל אם באת בטענה לכתחילה, באת בהאשמה כלפי הבורא. אתה ילד קטן, מישהו עשה לך, דחף אותך, לא משנה מה, מי מתייחס בכלל לילד? ילד זה ילד.
וילד זה לא ילד, ילד זה בן אדם מלא. הוא פשוט לא יודע עדיין שהוא בן אדם מלא. ייקח לו זמן לקלוט. אתה יכול לעשות לו עכשיו, עוד 30 שנה הוא יקלוט מה עשית לו, אבל הוא אדם שלם. מה נגעת עכשיו בשורש של העניין? שבעצם מה שקורה בעולם שלנו, במציאות שאנחנו חווים, זה שזה תהליך. כמו שאמרת, בן אדם מביא ילד לעולם, הילד הזה גודל, מביא ילד לעולם, לוקחים אותו לגעותון, לוקחים אותו לגן ילדים, לוקחים אותו למסגרת חינוכית, מתחנך, לומד, אוניברסיטה, עניינים, צבא, מסלול כזה לגן, רוטינה. וכמו שאתה אומר, זה הרגלו של עולם, ככה נוהג העולם, וכולם מתנהגים כמו שצריך, אז הוא בגיל 16 מתחיל לעשן, או שלפני כן. בגיל 17 הוא מורד... הכל תלוי בתרבות, נכון? מה שתלוי מתייבש, כולם עושים את אותה שגיאה. כל מדינה שגיאות אחרות בזמנים שונים לפי מצבים אחרים. אז צריך לעשות תרבות שמתאים לטבע שלנו. ואז לא יהיה אף אחד שירצה בכלל ללכת נגד. כל המרידה זה בגלל שמשהו בפנים אומר, מה שקורה כאן לא בסדר. והילד לא יודע לשים עליו את האצבע, וגם בגיל 17 ו-20 ו-25 ו-30 ו-40 אולי עדיין לא יודע איך לשים עליו את האצבע. אבל מה שבטוח לא, משהו לא מתיישב. מה שפה, הוא לא מחפש בכלל על מה לשים אצבע. הוא עסוק. הוא לא יודע איפה הוא... העסיקו אותו. הוא לא יודע איפה הוא האצבע. לקחו לו את תשומת לב על הדברים הנכונים. ילד יודע שלוקחים ממנו. הוא פשוט חושב שהמבוגרים יודעים מה הם עושים. אבא ואמא לא מתנגדים, אז כנראה שהכל בסדר. הילד המסכן לא יודע, לא, אתה צודק, והם לא יודעים בכלל מה הם עושים, כבר שכחו את עצמם, כבר לא יודעים בכלל איך להרגיש. הילד יותר חכם מההורה, מבחינת הגישה שלו לאיברים. רק המוח לא מפותח עדיין. המוח המפותח שיש בהורה, בגדול, במבוגר, זה דווקא הסכנה הגדולה. זה מה שהזנו אותו. מסרס את הילד. כן. אבל זה מה שהזנו אותו, זה דומה למחשב. אתה מזין אותו באינפורמציה, בתוכנה. אבל האדם... זה מה שאתה נתת לו, זה התוכנה. האדם באמת ש... האדם שהוא מנותק מהלב, הוא באמת כמו מחשב, אתה צודק במאה אחוז. כמו מחשב. אבל הבן אדם לא אמור להיות כמו מחשב, הוא אמור להרגיש. העניין שזה נהיה, הם נהיו כל כך דומים... אי אפשר לשים לב מי זה קוף ומי זה אדם, בוודאי. תודה רבה לך, נהננו ממך, ותצליח.